בימים אלה מועלית ההצגה קוראים לי רייצ'ל קורי, המבוססת על יומניה של רייצ'ל, צעירה מוושינגטון. ההצגה מחזירה אותנו לחורף 2003 ברפיח, שם הורס צהל בתים של מאות פלסטינים. למאבקם של התושבים מצטרפים צעירים מכל העולם וביניהם פעילי תנועת הסולידריות הבינלאומית ה-ISM. רייצ'ל קורי, פעילת ה-ISM, נמחצה למוות במרץ 2003 על ידי דחפור ישראלי בניסיונה להציל בית פלסטיני מהריסה. קוראים לי רייצ'ל קורי. נולדתי ב-10 לאפריל 1979, באולימפיה, וושינגטון. לאימא ואבא שלי, קרייג וסינדי קורי. אח קריס, אחות סרה וחתולה ממש זקנה שקראו לה פיבי. מה מביא ילדה דווקא לכאן? למה דווקא לכאן? למה מכל המקומות בעולם, כאן זה המקום להתחיל לתקן את העולם, דווקא מפה? מה זה אומר עלינו? ואיזו מין אישיות יוצאת דופן היא אישיות שמסוגלת להידרס על ידי בולדוזר? אני מקווה לראות עוד ועוד אנשים שמוכנים להתנגד לכיוון שבו העולם שלנו הולך. כיוון שבו החוויות האישיות שלנו לא רלוונטיות. שאנחנו פגומים. שהקהילות שבהן אנחנו חיים לא חשובות, שאין לנו השפעה, שהעתיד כבר הוכרע מראש. מישהי שרוצה להאמין בטוב האנושי, רוצה להאמין ביכולת שבני אדם להיות אמפתיים אחד כלפי השני, סולידריים אחד עם השני, ופתאום היא מגלה, היא מנסה להבין, אז למה לא כולם כאלה? היא לא הייתה מאוד פוליטית בצטה לדרך, אלא מאוד אמפתית לבני האנוש ולחברה. היא רצתה לתרום מעצמה ורצתה להיות משמעותית. לא בהכרח ממקום פוליטי פרו-פלסטיני או אנטי-ישראלי. נראה לי שהכלל היחיד שאני יכולה לזכור היום יכול להיות כלל טוב לחיים. כולם צריכים להרגיש בטוחים. בטוחים להיות עצמם. בטוחים פיזית. בטוחים להגיד מה שהם חושבים. פשוט בטוחים. היא יוצאת לדרך בחוסר נוחות של משהו מרגיש לי בעולם הזה מקולקל ואני רוצה להבין מה. אז היא יוצאת עם משימה של להבין מה מקולקל בעולם הזה. אז אני אלך למקום הכי מקולקל, ומה שנתפס בעיני הכי מקולקל באותו רגע היה עזה. והיא עוברת דרך מאוד קשה עד שכמה ימים לפני שהיא נהרגה, היא מצליחה להוציא את המילה המאוד קשה. היא אומרת, הדבר הזה שאנחנו משלמים עליו כאן הוא רוע אמיתי. היא התעסקה בבני האדם שכלואים בתוך הסיטואציה הזאת וסובלים. ועל זה בעיניי אין ויכוח. אני פשוט נדהמת מה היכולת של האנשים לשמור כאן על מידה כל כך גדולה מהאנושיות שלהם. למרות הזוועה האדירה שמתרחשת בחיים שלהם והנוכחות הבלתי פוסקת של מוות מסביב. אני חושבת שקוראים לזה כבוד עצמי. היא באה ואמרה, יש איזושהי אמת בסיסית אנושית שחינכו את כולנו על ברכיו, והוא לא מתקיים משום מה, ואני פשוט צריכה להראות לאנשים את הדרך. זה מבחינתה מה שהיא עשתה. היא שמחה על המין האנושי, אפשר לראות את זה על הטוב הבסיסי שקיים באדם, האופטימיות שלה היא יוצאת דופן. זה הדבר היוצא דופן שבה. במידה כזאת או אחרת, כולנו ילדים שסקרנים לגבי ילדים אחרים. ילדים מצרים שצועקים לעבר אישה מוזרה שנודדת לכיוון הטנקים. ילדים פלסטינים שנורים על ידי הטנקים כשהם מציצים מאחורי קירות בשביל לראות מה קורה. ילדים מכל העולם עומדים עם בנרים מול הטנקים. ילדים ישראלים בתוך הטנקים. לפעמים צועקים, לפעמים מנופפים לשלום. על רובם נכפה להיות כאן. ההצגה קוראים לי רייצ'ל קורי זכתה בציון לשבח בפסטיבל תיאטרונטו להצגות יחיד, אך בימים אלה מתרחשת סערה פוליטית סביב העלאת ההצגה בתיאטרון החאן בירושלים. אומנים רבים זוהמים על איומי העירייה לחבל בתקציבי התיאטרון, במידה ותועלה בו ההצגה. בהחלט סיבה טובה לרכוש כרטיס ולהגיע לתיאטרון החאן בסוף חודש יולי.